לכולם, הפעם נקרא מהספר להצליח בכוח המחשבה, עמוד 20 למטה. אהבה, איך לגרום למישהו לאהוב אותך, סלש להתאהב בך. אחת השאלות הכי נפוצות, אחד הדברים שהכי הרבה אנשים מתעניינים בהם, זה איך אני יכול לגרום למישהו לאהוב אותי. אנשים נואשים, מחפשים אהבה, רואים איזה מישהו שמוצא חן ביניהם, רוצים שהוא אהב אותם, אומר, איך אני יכול לגרום לאותו בן אדם לאהוב אותי? לא רק לאהוב אותי, איך אני גם יכול לגרום לו להתאהב בשביל ממש שהוא אהב אותי? איך אפשר? והפעם בעצם נדבר על הנושא של אהבה ואיך לגרום למישהו להתאהב בך. תשובה, כדי להבין כיצד לגרום למישהו לאהוב אותך, לשם כך, ראשית כל יש להבין את מה אוהב האדם ולמה. אם בן אדם רוצה לגרום למישהו אחר לאהוב אותו, מה צריך לעשות לשם כך? לשם כך צריך לנסות להבין לפי מה עובד מנגנון האהבה של האדם. זאת אומרת, אם אתה רוצה לגרום למישהו לאהוב אותך, תנסה להבין לפי מה האדם מחליט את מה הוא אוהב, ואם תבין לפי מה האדם מחליט את מה הוא אוהב, באמצעות ואיך עובד המנגנון שלפיו האדם בוחר את מה הוא אוהב, לפי זה בעצם תוכל לגרום למישהו אחר, אולי תוכל לגרום למישהו אחר לאהוב אותך, אבל קודם כל אתה צריך לנסות להבין מה בכלל גורם לאנשים לאהוב דברים, מה יוצר בעצם את מנגנון האהבה. אם נתבונן בעינה נראה כי טבע האדם הוא לאהוב את עצמו. גם כאשר אוהב האדם את זולתו, הרי שזה בגלל שהאהבתו של האדם לזולתו גורמת לו לעצמו להרגיש טוב יותר. מה זאת אומרת? אם אנחנו נתבונן, אנחנו נראה שכולם אוהבים את עצמם. בצורה כזו או אחרת, בסופו של דבר, כולם אוהבים את עצמם. גם אנשים שאומרים שהם לא אוהבים את עצמם, זה בגלל שהם אוהבים את עצמם, וקשה להם להזדהות עם עצמם, אז הם אומרים שהם לא אוהבים את עצמם, כי זה גורם להם להרגיש יותר טוב. לדוגמה, בן אדם עושה טעות, הוא אומר, אני לא אוהב את עצמי. למה הוא לא אוהב את עצמו? כי אם הוא יגיד שהוא אוהב את עצמו, אז הוא ירגיש רע עם זה שהוא אוהב את עצמו. הוא יגיד, אני לא בסדר. אז הוא ירגיש רע, לכן הוא משקר ואומר שהוא לא אוהב את עצמו, כדי להרגיש יותר טוב, וכל זה בגלל שהוא אוהב את עצמו. זאת אומרת, כולם בסופו של דבר אוהבים את עצמם. ולא רק זה, אלא גם כאשר אדם אוהב מישהו אחר, הרי שהסיבה שהוא אוהב מישהו אחר זה בגלל שהאהבה שאוהב את האדם האחר בעצם גורמת לו להרגיש טוב. גם נגיד אמא שאוהבת את הילדים שלה, למה היא אוהבת את הילדים שלה? בגלל הגאווה שלה, בגלל שהיא אומרת, זה חלק ממני, אז היא אוהבת אותם, אבל למה היא אוהבת אותם? לא בגללם. היא אוהבת אותם בגלל שהם חלק ממנה. היא אוהבת את עצמה שהיא רואה בהם, היא רואה את ההשתקפות של עצמה בהם, ולכן היא אוהבת אותם. זאת אומרת, את מי אוהבת בעצם? היא אוהבת את עצמה. בן אדם נגיד שאוהב בן או בת זוג, לדוגמה, למה הוא אוהב את האדם השני? למה הוא אוהב אותו? מה אכפת לך מהאדם השני? לא, אבל שאני אוהב אותו, זה גורם להרגיש טוב. זאת אומרת שאהבה שאתה אוהב מישהו אחר, גורמת לך להרגיש טוב. בדרך כלל, אחד הדברים שהכי גורמים לאדם להרגיש טוב זה שהוא אוהב. לאהוב זה אחד הדברים שגורמים לאדם הכי להרגיש טוב, כי זה ביטוי של תחושת האחדות של האדם עם המציאות וכו' וכו'. אבל בכל מקרה, שבן אדם אוהב מישהו אחר, הוא בעצם גורם לעצמו להרגיש טוב. ולמה הוא כל כך אוהב לאהוב? למה אנשים כל כך מחפשים מישהו לאהוב אותו? כי הם רוצים להרגיש טוב. זאת אומרת, הם לא אכפת להם מהבן אדם השני מבחינתם. אם הטבע האנושי היה שכאשר שונאים מישהו זה גורם להרגיש טוב, כולם היו מחפשים את מי לשנוא. העניין זה לא שאנשים כל כך נחמדים שהם מחפשים, אני רוצה לאהוב, מחפש אהבה. ולא, אתה פשוט אינטרסנט, ובגלל שהאהבה גורמת לך להרגיש טוב, אז אתה מחפש אהבה, זה כל הסיפור כולו. בכל מקרה, האדם אוהב לאהוב את עצמו, האדם רוצה לאהוב את עצמו. עכשיו, את מה אוהב האדם? מה הדברים שאותם? וכמובן שאדם גם הוא אוהב עוד הרבה דברים נוספים. הוא אוהב את הרכב שלו, אוהב את הכסף שלו, אוהב את איך שהוא נראה, וכו' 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 וכו'. עכשיו, את מה אוהב האדם? מה המכנה המשותף של הדברים שאותם אוהב האדם? תשובה, את מה שגורם לו להרגיש טוב. האדם אוהב את עצמו ורוצה להרגיש טוב, ולכן כל הזמן משתדל האדם להתקרב אל דברים שגורם לו להרגיש טוב יותר. וגם אם האדם לא מבין למה הדבר כלשהו גורם לו להרגיש טוב, האדם עדיין נמשך אליו בגלל שהוא גורם לו להרגיש טוב. מה זאת אומרת? מה בעצם האדם אוהב? האדם אוהב דברים שגורמים לו להרגיש טוב. זה הנוסחה. זאת אומרת, האדם רוצה להרגיש טוב, ואז את מה הוא אוהב? את מי שגורם לו להרגיש טוב, כי האדם הוא אינטרסנט ואגואיסט. בגלל שהוא אינטרסנט ואגואיסט, לכן בעצם הוא אוהב את מי שממלא את האגו שלו, כל מי שגורם לו להרגיש טוב. הוא אוהב אותו, למה? כי הוא אינטרסנט. זאת אומרת שבעצם את מה האדם אוהב? האדם אוהב את מה שגורם לו להרגיש טוב. ומה האדם עושה כל הזמן? מה האדם עושה 24 שעות ביממה? מה הוא עושה? הוא מנסה להשיג דברים
שיגרמו לו להרגיש יותר טוב. זה כל הסיפור כולו. זאת אומרת, האדם מנסה להשיג דברים שיגרמו לו להרגיש יותר טוב. ויותר מזה, יש הרבה מצבים שהאדם נמשך לאיזה משהו, הוא רוצה איזה משהו, למרות שהדבר הזה אומר, גורם לי בכלל להרגיש רע. אבל זה לא נכון. בסופו של דבר, יש לך בחירה חופשית. לאדם יש בחירה חופשית, ואדם בוחר אם להתקרב לדבר הזה או להתרחק ממנו. ולמה אתה בוחר להתקרב אליו אם הוא עושה לך רע? כי איפשהו בתוכך זה גורם לך להרגיש טוב. לא יכול להיות שהדבר הזה יגרום לך להרגיש רע באופן מוחלט ואתה עדיין תרצה אותו. זה לא ייתכן. אי אפשר. בהכרח שאם אתה רוצה את הדבר הזה, אם הוא גורם לך להרגיש רע, זה בגלל שאיפשהו בתוכך הוא גורם לך להרגיש טוב, שזה יותר שווה מאשר אם תתרחק ממנו. האדם אינטרסנט, הוא תמיד בודק מה יעשה לו יותר טוב. ואישה נגיד שבעלה מכה אותה, למה היא לא עוזבת אותו? והוא מכה אותך, הוא לא אוהב אותך, את לא אוהבת אותו, למה את נשארת? כי עדיין היא מרגישה יותר טוב כשהיא עם בעלה. למה? כי היא מפחדת להיות לבד, כי היא מתוסכלת, לא משנה מאיזה סיבה. בשורה התחתונה, האדם עושה את מה שגורם לו להרגיש טוב. וגם אם הוא לא מבין למה זה גורם לו להרגיש טוב, עדיין האדם נמשך אליו בגלל שזה גורם לו להרגיש טוב. מה המסקנה? מה הבנו מכך? מה המסקנה? אם תצליח לגרום למישהו להרגיש טוב, הוא יאהב אותך. האדם אוהב את מה שגורם לו להרגיש טוב, ואם תגרום למישהו להרגיש טוב, הוא יבין שאתה גורם לו להרגיש טוב, הדבר הזה יגרום לו לאהוב אותך, משום שכל מה שאדם רוצה להרגיש, שכל אדם רוצה להרגיש יותר טוב, ולכן הוא נמשך ונקשר למה שגורם לו להרגיש טוב. זאת אומרת, האדם הוא אינטרסנט, והאדם רוצה להרגיש טוב, ולכן אם תגרום לבן אדם להרגיש טוב, ותגרום לו להבין שאתה גורם לו להרגיש טוב, אז במילה הוא ירצה אותך. למה הוא ירצה אותך? כי הוא רוצה את הטוב. כמובן שהוא לא רוצה אותך, הוא רוצה את הטוב. אבל אם אתה רוצה שהוא אוהב אותך, אם אתה רוצה שהוא ירצה את חברתך, כי אנשים טיפשים, אנשים לא יודעים בעצם מה עובר להם בתוך הראש. אבל לדוגמה, נגיד איך עובדות פרסומות. איך עובדות פרסומות? לוקחים את הרכב, לוקחים את הבחורה, שמים את שניהם, אומרים, אם תקנה את הבחורה, אם תקנה את הרכב, תהיה הבחורה שלך. בדמיון. זאת אומרת, או נגיד משבחים את המוצר ומעלים את האגו של הצרכן. אומרים לו, אתה, אם אתה מספיק, יש לך כסף, אתה צריך שיהיה לך את הרכב הזה והזה. אתה צריך את הדירה הזאת והזאת. נגיד, למה? מה בעצם עושים? עושים עליו טריק. מה הטריק שעושים עליו? הטריק שעושים עליו זה אומרים לו, תקשיב, אם יהיה לך את זה, אתה תהיה שווה יותר. עכשיו, האדם רוצה להיות שווה יותר, ולכן בעצם הוא רוצה את הדבר, למרות שאין שום קשר בכלל לדבר. הוא לא רוצה את הרכב, הוא לא רוצה את זה, הוא רוצה את מה שזה גורם לו להרגיש. אבל אותו דבר, בנושא של לגרום למישהו לאהוב אותך או להתאהב בך, זה לכל דבר ועניין, זה פעולה של מכירה. פעולת מכירה לכל דבר ועניין. אתה מוכר למישהו רגש. מה זאת אומרת מוכר לו רגש? אתה רוצה לגרום לו לאהוב אותך. זה נכון בדיוק כמו לגרום למישהו לאהוב את המוצר שלך. יש מוצר, יש אסכימואים, יש קרח, אתה רוצה לגרום לאסכימואים לקנות את הקרח כי הם יאהבו את הקרח שלך. איך עושים את זה? בדיוק. באותו שיטה שעושים את זה, בדיוק באותו שיטה, אתה יכול לגרום למישהו לאהוב אותך. ומה אמרנו? מה הלוגיקה? הלוגיקה זה תגרום לו להרגיש טוב. מה שהאדם חפץ יותר מכל זה להרגיש טוב. ולכן, אם תצליח לגרום לאדם להרגיש טוב, והוא יראה בך את הדבר שגורם לו להרגיש טוב, זאת אומרת, הוא יגיד, או, האדם הזה גורם לו להרגיש טוב, אז ממילא הוא ירצה להתקרב אליך, הוא יאהב אותך, למה? כי אתה גורם לו להרגיש טוב. ולכן מה בעצם זה אומר שאתה צריך לעשות כדי לגרום למישהו לאהוב אותך? פשוט תנסה לגרום לו להרגיש טוב, ותנסה גם כן לגרום לו להבין שהטוב שלו תלוי בך, ואז במילא הוא יאהב אותך. ולכאורה, אם באמת האדם אוהב את מי שגורם לו להרגיש טוב, אז איך זה יכול להיות שלפעמים האדם לא אוהב את מי שגרם סלש גורם לו להרגיש טוב? זאת אומרת, לכאורה, ומה אמרנו? אמרנו, האדם רוצה להרגיש טוב, והאדם אוהב את מי שגורם לו להרגיש טוב. אז איך זה יכול להיות שיש הרבה פעמים ילדים, נגיד שהם שונאים את ההורים שלהם? הרי ההורים שלך הרי רוצים לגרום לך להרגיש טוב, מנסים לגרום לך להרגיש טוב. אז למה בעצם אתה שונא אותם כל כך? או הרבה פעמים, נגיד בן אדם גורם למישהו אחר להרגיש טוב, ואחר כך יש כפיות טובה. האדם השני הוא כפוי טובה והוא שונא אותך. למרות שאתה בכלל רצית בטובתו ורצית שיהיה לו טוב, אבל הוא שונא אותך. למה בעצם? איך זה יכול להיות מצב שאתה גורם למישהו להרגיש טוב, שגרמת למישהו להרגיש טוב, ולא רק שהוא לא אהב אותך, אלא עכשיו הוא שונא אותך עוד יותר? איך זה יכול להיות? לכאורה, זה סותר את מה שאמרנו, שהאדם אוהב את מי שגורם להם להרגיש טוב. הנה עובדה, יש אנשים שאתה יכול לגרום להם להרגיש טוב, אף על פי כן הם ישנאו אותך. כמו נגיד ילדים, אתה יכול לגרום להם להרגיש טוב, אף על פי כן הם ישנאו אותך. אין שום קשר לזה שאתה רוצה את טובתם, הם עדיין שונאים אותך. למרות שמצד האמת, אתה לא באמת רוצה את טובתם, אתה רוצה את טובתך בכלל, אתה אינטרסנט שחבל על הזמן. אף אחד לא באמת מחנך את הילדים שלו בשבילם. הילדים שלך לא ביקשו שתחנך אותם, בשום שלב הם לא ביקשו. אתה מחנך אותם בשבילך, בשביל השיגעון שלך, שאתה חושב שצריך להיות ככה ולא ככה, ולך קשה לראות אותם עושים ככה, אז אתה מחנך אותם. כל מה שאתה עושה, אתה עושה בשבילך.
אבל מבחינתו של, אבל בשקר, לכאורה כלפי חוץ, אתה גורם להרגיש טוב, אתה קונה לו, ואתה נותן לו ומעניק לו, אז למה הוא לא אוהב אותך? הנה אני קונה לו וגורם להרגיש טוב, בכל זאת הוא לא אוהב אותי. למה? תשובה. האדם אכן רוצה להרגיש טוב, אך האדם רוצה גם להרגיש כמה שיותר טוב. ולכן, גם אם משהו גורם לאדם להרגיש טוב, האדם ידחה אותו עם מסיבה כלשהי הוא חושב שהוא ירגיש יותר טוב בלעדיו. מה זאת אומרת? הכוונה היא שקודם כל צריך לזכור שהאדם הוא אינטרסנט, והאדם מחפש תמיד להרגיש כמה שיותר טוב. ולכן, אם אתה תגרום למישהו להרגיש טוב, והוא יחשוב שאם הוא יעזוב אותך, או ישנא אותך, או ירגיש יותר טוב, אז הוא ישנא אותך. כי עם כל הכבוד לזה שהוא רוצה להרגיש טוב, עם כל הכבוד לזה, עדיין מה שאכפת לו זה לא ממך, אכפת לו מזה שהוא רוצה להרגיש טוב. ולכן, אם הוא מבין שבלעדיך יהיה לו יותר טוב, אז הוא ירצה להיות בלעדיך. כי להיות איתך זה רק אם אתה גורם לו כרגע להרגיש את המקסימום טוב שהוא חושב שהוא יכול לקבל. אבל אם הוא חושב שעכשיו הוא יכול לקבל יותר טוב בלעדיך, אז הוא יעזוב אותך. כי מה שמניע אותו לאהוב אותך, זה הרצון שלו להרגיש טוב. אבל אם הוא אומר, רגע, אבל אם אני ינצל אותו ויזרוק אותו, אני ארגיש יותר טוב, או, אז זה מה שהוא עושה, כי הוא רוצה להרגיש יותר טוב. כמו כן, לפעמים, גם האדם דוחה את זה שגורם לו להרגיש טוב, דווקא משום שהוא גורם לו להרגיש טוב. יש הרבה פעמים שבן אדם שונא, כמו ילד, שונא את ההורים שלו על זה שהם מעניקים לו מתנות ומפרגנים אותו, ומפרגנים לו ואוהבים אותו, בגלל שהם גורמים לו להרגיש טוב, לכן הוא שונא אותם. איך זה יכול להיות? מה זאת אומרת? נסביר. לפעמים נדמה לאדם שהוא גורם למישהו אחר להרגיש טוב. אך האדם השני בתוכו מרגיש דווקא לא טוב מהאהבה שנותנים לו, והדבר הזה גורם לכך שהוא ידחה את זה שמנסה לגרום לו להרגיש טוב. לדוגמה, כאשר מעניקים ילד המון מתנות, לכאורה, מצד אחד גורם לו להרגיש שאוהבים אותו, ואם כן הוא אמור להרגיש טוב. אך מהצד השני, לפעמים ברוב המתנות שנותנים לילד הוא מרגיש בתוכו תחושה של ריקנות בגלל כל המתנות האלו, והדבר הזה גורם לילד בצורה בלתי מודעת לרצות להרחיק ממנו את זה שמעניק לו מתנות. מה הכוונה? הכוונה, לדוגמה, נגיד נותנים לילד מתנה. לכאורה, גרמנו לילד להרגיש טוב, אבל הרבה פעמים כשנותנים למישהו מתנה, בתת מודע שלו הוא מרגיש רע מכך שנתת לו מתנה. ולמה? לדוגמה, איך זה יכול להיות למה? כי הילד מטבעו הוא תמיד טוב לו. לדוגמה, בוא ניקח את הילד, הילד מטבעו הוא תמיד טוב לו. עכשיו, ברגע שאתה נותן לו מתנה, אתה לכאורה גרמת לו להרגיש טוב, הוא שמח, מחית לו כפיים, הוא נהנה שהוא קיבל מתנה, הוא שמח, אמר לך תודה, תודה. אבל בתוכו בעצם אתה המללת אותו. למה המללת אותו? כי בעצם הפכת את הטוב שלו להיות תלוי בסיבות כלשהן. מצד האמת, כפי שכבר הסברתי פעם, כל דבר טוב הוא רע. רע בצורה מוחלטת. למה רע בצורה מוחלטת? כי בעצם הוא הופך את הטוב הבלתי תלוי לטוב תלוי. ברגע שאתה נותן למישהו משהו ואתה גורם לו להרגיש טוב בגלל סיבה כלשהי, אתה בעצם הופך את הטוב של האדם השני תלוי בסיבות כלשהן. וכאשר הטוב של האדם תלוי בסיבות כלשהן, ממילא אתה בעצם גורם לו בכלל להרגיש רע. לא רק שאתה לא גורם לו להרגיש טוב, אתה עוד גורם לו להרגיש רע. זאת אומרת, עכשיו, הדברים האלה קורים בתת מודע של האדם. לא תמיד האדם מודע למה שקורה. אבל בתת המודע של האדם, האדם מבין שבעצם לא רק שמה שנתנו לו זה לא טוב, אלא שלמרות שהוא שמח כלפי חוץ ממה שנתנו לו, אבל בתוכו הוא מרגיש זיפט. ממה הוא מרגיש זיפט? מכך שהוא צריך להיות שמח במה שנתנו לו, והוא לא יכול להיות שמח בלי מה שנתנו לו. האדם בתוכו יותר מכל רוצה להיות שמח בלי סיבה. עכשיו, כאשר אתה נותן למישהו משהו, אתה בעצם גורם לו להיות שמח עם סיבה. זה ברגע שאתה גורם לו להיות שמח עם סיבה, בעצם המללת אותו. עכשיו, בתת מודע של האדם, האדם מבין את זה, ולכן הרבה פעמים הוא שונא את זה ש...